לא, אבל החולים עצמו שם... מה, עדיין? של נאב אפשר לשים את הרגל בזאת. לא יודע כמה. ובין יש לו אותו גדול? לא, יש לו אותו רגיל, איזה גדול. אבל זה רגיל, אבל זה רגיל. לא, זה לא רב, הוא לא יכול... מה, אין לו מקום בכלל בו? כאילו, הוא בגלל שלא. לא, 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 לא